שלום חובבי אוכל, והיום חזרתי לעשות ביקורת על מנה. מה שאתם רואים מולכם זה בעצם בשר בקר טחון ברוטב עגבניות עם אורז. אפשר את הרוטב עצמו לעשות גם עם פסטה אם רוצים, זה עניין של טעם. ההכנה עצמה של הרוטב היא נורא פשוטה: לוקחים בצל קצוץ, מתגנים אותו קלות, מוסיפים שתי חבילות של רסק עגבניות, מוסיפים תבלינים, מלח, פלפל, מה שאוהבים, נותנים לזה לרתוח, ואז בעצם הרוטב מוכן. בשביל הבשר אנחנו לוקחים בעצם בשר טחון, בקר, מתגנים אותו עד שהוא מקבל קצת צבע חום ונסגר, מוסיפים את הרוטב על הבשר, נותנים לזה לרתוח עוד מספר דקות, ולאחר מכן, כשהכל מתערבב והכל מקבל עם מרקם אחיד, בעצם לוקחים את האורז או פסטה שהכנו מאוד מועד, שמים את זה על המצה על גבי זה, אם רוצים מערבבים, וזה מה שמקבלים: מנה טעימה, מהירה וקלה להכנה. שיהיה בתיאבון.